מישהו שם אבנים, אני לא יודעת מאיפה המנהג הזה, אומרים שזה מנהג נוצרי בכלל. טוב, עברו 3 שנים בעוד כמה חודשים. ההלם היה גדול מאוד, ממש הלם. מזל שאנשים לא יודעים מה מחכה להם בפינה, כי אז אולי אפשר היה להתכונן. אבל כשלא מתכוננים, אז פתאום נוחת עלייך משהו כמו איזה אבן, טיל. ופתאום את רואה שאת נשארת לבד. אז הימים הראשונים, ההלם הוא גדול, אבל הימים האלה, שזה מאוד חכם, הימים האלה של השבעה, באים אנשים, את נופלת למיטה ב-12 בלילה, כבר אין לך כוח, את כבר לא רוצה לראות אף אחד, מתחיל הבוקר, ושוב באים אנשים, וכל היום הדלת לא נסגרת. ואוכל, וכיבודים, וצחוקים. ובכל אופן, בלילה שאת הולכת למיטה, את לבד. פעם ראשונה אחרי 50 שנה. 50 שנה של זוגיות. בימים הראשונים אמרתי, אני לא שוקעת. לא נותנת לעצמי לשקוע, החיים שלי יימשכו, תיגמר השבעה, ייגמרו ה7 ימים האלה. אני אעשה איזשהו שינוי, אני חייבת לעשות שינוי. ועשיתי שינויים כל כך דרסטיים, שלא ידעתי שאני אי פעם אעשה אותם. א', הרגשתי שהבית שלי חייב להשתנות. יש אנשים שמשמרים את כל מה שהיה בדיוק כמו שזה. ואני הרגשתי הפוך. הוצאתי קודם כל את הקורסה, שהייתה קורסה שחורה, שצלי בעלי, אהב מאוד לשבת עליה. הייתה לי הרגשה שאני לא יכולה לראות אותה בחדר. אמרתי לה, צאי מכאן, ומהר. ואחר כך התחלתי להוציא עוד דברים. שיניתי את המקומות של כל הדברים. היה פסנתר במקום מסוים, העברתי אותו לקצה השני של החדר. הטלוויזיה, אמרתי, תעופי מכאן, תעופי לי מהעיניים. ורכשתי טלוויזיה מסוג אחר, מה שנקרא פלזמה. לגבי עצמי גם הרגשתי שאני חייבת לשנות. בעלי מאוד, תמיד היה אומר לי, תסתפרי. הלכתי עם שיער תמיד, שנים הלכתי עם שיער קצר. החלטתי שהספר לא יראה את השיער שלי יותר. ובאמת השיער גדל מאוד מהר. ואנשים לא הכירו אותי. הייתי באיזשהו מקום, חברים, ממש חברים טובים. עובר על ידי חבר ואומר לי, וואי, זאת את? לא הכרתי אותך, איך את נראית אחרת? אני הרגשתי שאני רוצה להיות משהו אחר. אבל זה לא הספיק לי. אחרי חודשיים, פתחתי את האינטרנט וראיתי טיול, אמרתי, אני אטייל למקום הכי רחוק שאני יכולה. ונסעתי לטיול לאוסטרליה, ניו זילנד, חזרתי אחרי חודשיים. ממש כדי להתרחק, אבל זה עדיין לא הספיק. חזרתי ונסעתי עוד פעם. אנשים שאלו אותי, מה הנסיעות האלה? אף אחד לא יכול להבין שזו נסיעת בריחה. ממש בריחה עם אנשים זרים, לא נסעתי עם אף אחד שאני מכירה. פשוט לבד. ואמרתי, אם אני לא אתחיל להיות עכשיו לבד, אז אני לא אוכל להיות לבד אף פעם. את חירותי, קוראת לי לוותר על תפנוקים ונועם. את חירותי, לימדת את ליבי, גם בבדידות לסבוע. את שלימדת אותי לחייך למראה הרפתקה שחלפה לה, ללקק את פצעי במסתור ולקום וללכת לי הלאה. בימי שבת, שאני הכי שונאת, שבת אני ממש שונאת, אני פשוט מניעה את האוטו ונוסעת לסרט. אבל זה עדיין לא הספיק לי, זה לא מילא לי את הימים. הייתי צריכה גם לעשות משהו לטובת הזיכרון. ואז ישבתי וכתבתי ספר. הספר נחל הצלחה, אבל לפחות לגבי המקורבים והחברים. קראתי לו סיפורים מהמרפסת. צלי, בעלי, היה מספר מהשורה הראשונה. תמיד היה מצחיק אנשים. תמיד היינו יושבים על המרפסת, ואנשים עוברים, נכנסים ואומרים, יש סיפורים?
אז היו בוטנים וסיפורים. הספר הוא כולו סיפורים, מהסיפורים האלה אני לא המצאתי אף סיפור, רק כתבתי אותם. זה די כרונולוגי, כאילו מתקופת הילדות. עד היום הילדים, הנכדים, מזכירים את הסיפורים האלה, לפעמים אנחנו קוראים אותם, לפעמים אנחנו מספרים אותם בעל פה. הלבד הוא בכל אופן לבד, עם הספר ועם הכל. אני חושבת שיש בזה גם דברים טובים. יש דברים שאפשר... למשל, אני שמה כוס בכיור, אני קמה בבוקר, הכוס לא מחכה לי, אף אחד לא רחץ אותה, אף אחד לא הזיז אותה. יש ספר כזה, מי הזיז את הגבינה שלי. אף אחד לא מזיז שום דבר. מה שאני מזיזה, זה זז. אז לפעמים אני אומרת, רגע, בשביל מי אני מסדרת? בשביל מה אני מסדרת פה? אבל אני מסדרת בשבילי. החיים בלבד זה קשה, אבל זה לא אסון כזה. אין מה לעשות, צריכים לקבל את הדברים כמו שהם. הדברים מתרחקים. הזיכרון קיים, אבל אם בהתחלה הייתי שומעת כאילו את הקול, היום אני כבר לא שומעת. אני לא שומעת את הקול שלו. אני יכולה לחזור על דברים שהוא אמר. העניין של נהיגה היה לו מאוד חשוב. הוא היה אומר לי, את נוהגת טוב, אבל הרגל שלך כבדה מדי על הגז. ובדרך מאולגה לחדרה יש מכסי ביוב כאלה. כל פעם שהיינו נוסעים שם ואני הייתי נוהגת, הוא היה אומר לי, תגידי, את מוכרחה להיכנס לכל הדברים האלה, לכל הבורות האלה? עד היום שאני נוסעת, ואני נוסעת שם די הרבה, אני חוזרת מהים או מאיזשהו מקום, אני אומרת לעצמי, את מוכרחה להיכנס לתוך כל הבורות האלה. חבל שהוא מת, אנחנו רצינו לחגוג 50 שנה לנישואים, היינו כמעט על יד. ואז הוא נדבק בחיידק בבית חולים, חיידק זיהום של בית החולים. וזהו, והוא הלך באופן מאוד מפתיע. רציתי לספר על איך זה להיות לבד, ואיך אפשר להיות לבד. והרבה נשים כמוני יש בחדרה, אני רואה הרבה נשים שהן לבד. כל אחת בדרכה מוצאת את השיקום.